ובוקר טוב. מה? איזה כפיות, אה? שרה, איזה מפלצת! שרה, תביא את הרשת, שרה! שרה, בוקר טוב. ביר, בוקר טוב. בוקר אור. יאללה, דודו. דודו, בוקר טוב. וואי, איזה קרפיון יפה. וואי, איזה קרפיון יפה. שרה, אני מביא לך אותו. שרה, איזה מפלצת. לא, לא, אל תביא אותו לשיחים. יא בויה. לא, אני מביא לך אותו. כן, כן. יודעת מה, לא חכיר. איזה קרפיון. עוד אחורה לך אתה. שרה, מתחם של אס אייזן. שרה, תראי. שרה, תביא את הרשת, שרה. לא, לך אחורה, לך אחורה לפה, שהיא תוכל להגיע לזה. קודם כל להגיע לדג, זה יותר קרוב מהכל. אני בא אליי. לא, תיזהרו מהשיחים, תיזהרו מהשיחים. אני בא, יותר מזה אני לא יכול. יש! יופי, יופי, יופי. חברים, קרפיון שני כבר, אחד, וואו, וואו, ליאור, איזה חיוך. שווה מיליון, אליפות עולם אבל. יש. תודה כל הכבוד. תודה רבה, תודה. אנחנו פה בנקודה שנייה, מעלה יהושע. איזה מקום. אופלה. אין על שרה. קטן קטן, אבל מושט זה מושט. דודו פה בתפיסה, אוווה, אוווה, איזה קרפיון גדול, איזה קרפיון גדול, דודו, רגע, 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 יש. אבל דודו פה מפציץ. דודו, אני הולך להוציא אותו. באוטו. ליאו, איזה תענוג, אה? בוא, ליאור השני, בוא תוציא אותו. איזה יופי. רגע, רגע, זה פה. נראה מה יש לנו פה. תביא, תביא אותו, תביא אותו. הוא גדול, ליאור. איזה כיפוף. רק, רק תראה אותו ותוציא אותו. לא, לא, נתפס. נתפס קטנה. מה אתם פחדים? וואו, וואו, זה נראה לי משהו מפלץ. יו! לטלס, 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 לטלס